בוקר טוב, צהריים טובים, בוקר טוב, יום טוב. שומעים בכלל? שומעים משהו? שומעים טוב. קודם כל, מההתחלה. בוקר טוב, צהריים טובים, שלום רב. קודם כל, הנשיא שלנו, אלון חן, ביקש במפורש שאני אודיע בתחילת האירוע הזה שאנחנו אמורים לפעול לפי תקנת התו הסגול, שזה אומר 100 איש בחוץ, מרחקים, מסכות. והוא גם הוסיף ואמר, ואני מביא את זה כלשונו, שמי שלא מחוסן או לא עבר קורונה והחלים, צריך בכלל להתרחק מהמקום. אני אמרתי לו שלא, אני לא אומר את זה בצחוק, אני עושה את תפקידי כמו שהוא עושה את תפקידו, ולכן אני מודיע את זה. אז לפחות מה שאני יכול לבקש זה שימו מסכות וקצת תתרחקו. אני אנסה לצעוק עד כמה שיכול, אני לא שומע. הדבר השני, אני יודע וצר לי על כך שהמכון לא נותן לאנשי תקשורת להיכנס. אני כן רוצה לומר שאני לא הזמנתי תקשורת, זה פרץ לרשתות החברתיות. אני פשוט ביקשתי מהנשיא אם אפשר לאפשר להם להיכנס. הוא מטעמיו שלו, שאני מבין אותם, עומד בראש המוסד הזה. זה לא אירוע של מכון ויצמן, זה בוודאי ובוודאי לא אירוע פוליטי, כפי שתכף תראו. אז שוב, אני מעביר את זה כלשונו, חבל לי שאנשים לא יכולים להיכנס. מצד שני, מישהו ביקש שיצלמו אנשים פרטיים, שיעלו את זה לפייסבוק, אני גם את זה מעביר כלשונו. לי באופן אישי לא אכפת מהעניין הזה בכלל, והאמת שאני די בהלם, כי כל העסק הזה התחיל בתור, כפי שתכף תשמעו, בתור איזו הצעה רצינית אמנם, אבל הצעה בפייסבוק, ואני לא יכול להגיד שליבי לא מלא ונרגש ממה שאני רואה כאן. אז בואו נעשה כך. כתוב לי עוד פעם צהריים טובים לכולם, אז אני ממושמע. צהריים טובים לכולם. לפני כמה ימים הצעתי בפייסבוק להעניק לעודד גולדרייך את פסלון פרס ישראל שקיבלתי ב-2004. במקורה, עודד, ההצעה הייתה רצינית והיא לא נעשתה סתם כמליצה או כבדיחה. אך כשמוסי רז, שנמצא פה איתנו, התקשר אליי ושאל על האפשרות להוציא לפועל את ההצעה, האמת היא שדי נבהלתי, כי בין פוסט בפייסבוק לעמידה בפני קהל, ולא הייתי בטוח שיהיה קהל, אבל יש ועוד איך, וביצוע של האקט עצמו, יש בכל זאת מרחק רב. אז חשבתי לעצמי, איזה מין טקס עושים? משהו מכובד ורציני עם נאומים שניתנים בסבר פנים רציני וממלכתי, אולי עם תיאור ההישגים של הזוכה ושיחה קולחת איתו שמוקרנת על מסך ענק, אולי גם כמו בבנייני האומה עם קטעי מחול ומוזיקה. רק שתדעו לכם שזה טקס די משמים וטרחני, אבל זה טקס. או אולי עושים משהו כליל, היטולי משהו, בדומה לילדים שמתחפשים, אבל כשברור לכולם שזה בעצם בשין קופרש, וזה לא הדבר האמיתי. האפשרות השנייה, כמובן הרבה יותר קלה, אך הבעיה היא שהעניין שלשמו התרחנו כולנו את עצמנו לכאן, הוא כל כך רציני וכל כך הרי גורל, שנחתה לעצמנו ולקדר העצום של האזרחים השפויים במדינה, וכמובן גם לדורות הבאים אחרינו, אם נקל בו ראש. אז בדקות ספורות אנסה לצעוד בין שתי האפשרויות הללו, כמובן שיש דרכים אחרות, אז זאת הדרך שבחרתי. העובדות הבסיסיות ידועות. שר החינוך גלנט מסרב לאשר את החלטתה של ועדת המקצוע, שהתקבלה פעמיים, אולי אפילו שלוש פעמים, להעניק לעודד את פרס ישראל בטקס הממלכתי, אותו טקס שיצולם הערב בירושלים ללא קהל, למעט אם הבנתי נכון, משפחות הזוכות והזוכים, ואשר ישודר ביום העצמאות, כלומר ביום חמישי הקרוב. לסירוב הזה של השר כידוע, הצטרפו באופן מקומם ביותר היועץ המשפטי לממשלה,
ושלושה שופטי בגץ. לא אכנס לוויכוח על הצידוקים שמוצאים השר, היועץ והשופטים למעשיהם. מה אמר עודד, מה כתב ועל מה חתם. די אם נאמר שהוא אינו חשוד בעבירות פליליות, הוא אינו רוצח או אנס, אינו שודד או שוטר אלים, כל זה עד כמה שאני יודע, עודד. אינו חשוד בעבירות שוחד או פדופיליה, ואיננו טרוריסט מסוכן או סוכן של מדינת אויב. הוא גם אינו קורא להחרים את מדינתנו, מדינתו, מדינת ישראל. הפרס נמנע ממנו השבוע בגלל שהעז להביע דעות שאינן עולות בקנה אחד עם מעשי ממשלתו ולהילחם עליהם באומץ. אין גם טעם לנסות לנחש מה אמור השר לעשות ב-30 היום שניתנו לו עד להחלטה הסופית של בגץ, ומה הוא הצהיר שיעשה בפועל בחודש הזה. אומר רק שלי אישית נשמעים הדברים כאילו באופן בלתי נתפס מוטלת על עודד המשימה להוכיח, בלשון לא רשמית כמובן, שאין לו אחות. מדהים. אבל העובדה היחידה שרלוונטית לנו כרגע היא שלפנינו אדם שעבר ללא כל צל של ספק את התהליך המקצועי, הרציני והמחמיר, שבסופו הוא אמור לקבל את פרס ישראל השבוע. ואגב, הוא עבר את התהליך בצבעים עפים, כמו שאומרים, with flying colors. אך בכל זאת מונעים ממנו לעמוד על הבמה עם הקלות והחתנים האחרים ולקבל את הפרס ככל האדם. לצערי הגדול, העניין חורק בהרבה מהמקרה הנוכחי. היום זה עודד ופרס ישראל, ומחר לך תדע. מה שנורא באמת הוא התהליך, והמשכו של התהליך נראה רע ומר. אחסוך מכם אנלוגיות ברורות לתהליכים שהתרחשו בזמנים אחרים ובמקומות אחרים, ואשר תחילתם דומה. אנו נמצאים כאן כדי לשגר מסר לכל מי שצריך לשמוע שהתהליך הזה חייב לייצר ומיד. אין לנו הפריבילגיה לשתוק. מה שהתפתח בזמנים האחרים ההם ובמקומות האחרים ההם יתאפשר במידה רבה בעזרתם של מי שראו ושתקו, וקל וחומר שאין שום דרך ושום מקום לערב איזה שהם שיקולים לא מקצועיים בפרס ישראל. אך די עכשיו עם הרע והקשה. עודד יקר, אנו נמצאים כאן לא כדי לתת לך פרס ניחומים. אנו כאן כדי להודיע קבל עם ועדה שאתה הוא חתן פרס ישראל בחקר המתמטיקה וחקר מדעי המחשב לשנת 2021. אומר זאת שוב כי הפריעו לי. אתה עודד גולדרייך הוא חתן פרס ישראל בחקר המתמטיקה וחקר מדעי המחשב לשנת 2021, לא פחות. זה אינו טקס ממלכתי רשמי, ראשי המדינה אינם כאן, וזכייתך אינה מלווה בתופים ובמחולות. ברור שיהיו שינסו לשלול ממך את הזכות להיקרא זוכה פרס ישראל, אך לא אנחנו, אתה הוא הזוכה חד וחלק. מה עשית עודד כדי לזכות בכבוד הזה? במאמר מוסגר היו אנשים שהציעו שבעקבות הטקס נעשה הרצאה מדעית, ואני חושב שזה לא, כפי שתכף תשמעו, אנחנו יודעים. כשיחשפו חברי הוועדה שבחרו בך שוב ושוב, יחשפו גם נימוקיהם המפורטים. אך בשם אלה מבינינו שמכירים אותך ואת מחקריך בנושאים רבים ומגוונים, בסיבוכיות חישובית ובתורת ההצפנה, את רוחב ועומק עבודתך, את המקוריות והמבריקות שבה, ואת השפעתה על המחקר בארץ ובעולם, בשם אלה אני יכול להבטיח לקהל העומד כאן שהבחירה בך היא בחירה חכמה ומדויקת, והיא הנכונה ביותר. כך שלא רק שאתה מתכבד בזכייה בפרס, אלא זכייתך בו מוסיפה כבוד גדול לפרס עצמו, ולכן גם בעקיפין לזוכי העבר לדורותיהם, ועל כך תודתי האישית לך, ואני רואה פה עוד כמה וכמה מזוכי העבר, אני חושב שכולם יצטרפו לקביעה הזאת. בושה למדינה ולשריה וליועציה, שאנו, חבורה של מוקירים ומפרגנים, נאלצים לזכות אותך במה שכל כך מגיע לך,
בהתכנסות צנועה שכזאת כאן על הדשא, במקום בדרך המלך וקבל עם ועדה, דברים שאתה כל כך ראוי להם. מצד שני, עודד יקירי, ראה ממה אתה ניצל. אינך צריך ללחוץ את ידו של ראש ממשלה שעומד למשפט פלילי חמור ורחב עירייה על מעשים שנעשו תוך כדי תפקידו. אינך נאלץ לשבת ולשמוע את נאומו מלא הפאטוס של שר החינוך, או שמה יש לקרוא לו שר החינוך מחדש, האיש שמנע ממך את קבלת הפרס השנה תוך נחישות ודבקות במטרה המתאימות למפקד קומנדו מיומן. כעת הבה נראה מה אתה מרוויח. ראשית, קדימות. הטקס הרשמי יוקלט הערב ללא קהל וישודר ביום חמישי, ואצלך כרגע הוכרזת כחתן הפרס, ועוד מעט תהיה ברשותך הוכחה מוחשית לחלוטין. אתה הראשון השנה, יקזה. שמונת האחרים יחכו ויבואו אחריך. שנית, זכית בשבועיים האחרונים במאמרים מפרגנים, בפוסטים ודיווחים רבים מספור, כולל מאמר דעה מצוין של שמעון שוקן ואלון רוזן, שכותרתו ההישגים המזהירים של גולדרייך, ואשר לא רק מפרגן לך בגדול, אלא מצליח להסביר את מה שעשית בלשון בני אדם. אני מניח שזוכי פרס ישראל רבים היו מוכנים לשחד את המול בענק כדי לזכות בסיקור שכזה. נהיית סלב של ממש. שלישית, הפרס אמנם מוענק לך במיני טקס קצת פרטאצ'י, אבל הוא כזה שבו הקהל כולו מורכב מחבריך, מוקיריך ומעריציך. וזאת בניגוד לקהל בבנייני האומה, בימים של אין קורונה כמובן, שבו כשכבר היה מגיע תורך, היו מוכנים לך כף משהו כמו 10 או 15 ממקורביך, אולי היו גם מניפים איזה שלט, עודד את המלך, אבל להסתכל מסביב, כולנו היום עודד גולדרייך. ולסיום, מה תקבל היום, ידידי היקר? את התואר חתן פרס ישראל כבר קיבלת מכולנו, כפי שהתשורות שזכית בהם לפני כמה דקות העידו כאלף עדים. סבו בגאון, הרווחת אותו בענק. אך מה נוכל לתת לך ביד? משהו מוחשי. ובכן, מיד אעניק לך את הפסלון שקיבלתי בזמנו. למה דווקא אני אתה יכול לשאול, ומדוע רק הפסלון? אז קודם כל, נראה לי שמתאים שזה יבוא רק, שזה יבוא ממני, כי מקננת בי הרגשה לא בלתי מבוססת שלו היינו שנינו מועמדים השנה, אתה היית נבחר. אז מה יותר נכון מאשר להעביר לך את הפרס? בנוסף, לו בכל זאת הוועדה הייתה שוגה ומעדיפה אותי, הרי אין ספק שאדון גלנט היה מתנפל גם עליי, כאשר היועץ המשפטי והשופטים מחרים מחזיקים אחריו, שהרי אתה ואני אומנם לא בדיוק מאותו הכפר, אבל אנו מאמינים בסט די דומה של ערכים ועקרונות, ומנסים כל אחד בדרכו להילחם עליהם. בכל אופן, המעשה הזה הוא מבחינתי האישית פשוט הדבר הנכון לעשות. ולמה רק הפסלון? הרי בטקס הרשמי מקבלים מלבד הפסלון גם תעודה יפה ממוסגרת, גם סיכה מיוחדת לדש הבגד, וכן גם כסף, צ'ק נחמד לשם הדיוק. אז ככה, לצערי, התעודה שלי קבורה לה באיזו ארון איפשהו, לא בטוח שאני יודע בדיוק באיזה. סורי. הסיכה, אין לי מושג איפה היא. ואני מצטער לומר לך שאת הכסף בזבזתי מזמן, וממילא הסכום אז היה הרבה פחות מזה של היום. איך שלא יהיה, להתעשר ממני, לא תתעשר. ונשאר הפסלון. אז הנה עודד יקר, תכף אני גם אתן לך אותו, פסלון פרס ישראל, דגם 2004, יד שנייה במצב טוב מפרופסור. שום דבר לא עובד.
סליחה על הפורמליות, אבל ברכות לך, עודד גולדרייך, חתן פרס ישראל לשנת 2021, ולא נהוג בטקס לומר לתפארת מדינת ישראל, אבל ההענקה הזאת היא לתפארת מדינת ישראל. אומר רק תודה רבה לחברי הוועדה, שזהותם עדיין חסויה, על שקיבלתם את ההחלטה המתבקשת, המשמחת והנכונה ביותר. תודה לך מוסי על שהרמת כפפה לא פשוטה. תודה לכולכם שהגעתם לפרגן למדען מבריק מהשורה הראשונה, וכמובן תודה לך עודד על מי שאתה, על המדע המצוין שלך ועל עמידתך ללא חת כנגד מה שרע במקומותינו ובעד מה שטוב. ואם אתה רוצה, אני מאוד אשמח אם תגיד כמה מילים. תודה. בלתי אפשרי לדבר אחרי דוד, כאילו... לא הבנתי את זה עד שעכשיו אני פה. טוב, קודם כל תודה רבה, דוד. תודה רבה, דוד. אז יש לי תודות להודות, אז... כן. אז ראשית ברצוני להודות לדוד הראל על המחווה הסימבולית הזאתי שמייצגת את המשהו הממשי ביותר שהתמיכה הגדולה שלו בי מאז שהפרשה הזאת התפוצצה לפני כחודש. בפרט דוד התראיין בכמה כלי תקשורת והציג בכישרון גדול את העמדה המשותפת לכל הנאספים כאן ביחס לפרשה. אני אדבר על העמדה בעוד שנייה. דבר שאני לא יכולתי לעשות בגלל שאתם רואים שאני לא יודע לדבר. עכשיו, שנית, אני רוצה להודות לבא כוחי, עורך דין מיכאל ספרד. מגיע לו באמת הרבה תודות. שמייצג אותי גם בבית המשפט וגם בתקשורת. המון תודה למיכאל. וגם המון המון תודה לכל מי שנאספים כאן, לכל התומכים הרבים בי, גם אלה שכאן וגם אלה שלא כאן. ואני רוצה להגיד על התומכים האלה כמה דברים, אבל לפני זה אני רוצה להגיד שבאמת מבחינה רגשית, כאילו מה שאני מקבל פה זה מעל ומעבר למה שאפשר לעלות על הדעת שאפשר לקבל באיזשהו פרס. אז המון תודה לכם. אני רוצה להגיד משהו ביחס לתומכים. התומכים הם מאוד מגוונים, כאילו יש ביניהם כאלה שמסכימים עם כל הדעות שלי או עם כל העמדות שלי פחות או יותר, נניח כמו דוד, ויש כאלה שלמעשה מתנגדים, רוב, לפחות בנושאים פוליטיים, רוב. אוקיי, אז אני חושב שאופר אולי, מוסי, אני יכול להגיד שמסכימים לחלוטין בלי להסתבך. הנה מוסי, אתה מסכים? אוקיי, על הכיפה, תודה. וגם אופר שגם הרביצו לו. לי אף אחד לא הרביץ בינתיים, אבל לא הרביצו, ולא פעם אחת. אז אוקיי, אז יש את התומכים שתומכים בכל העמדות שלי, אבל יש גם כן את התומכים שלמעשה מתנגדים לכל העמדות שלי, ויש כמובן באמצע. אבל אני רוצה להגיד שאני מעריך מאוד גם את התומכים שמתנגדים לכל העמדות שלי ועדיין תומכים בזכות שלי להגיד את העמדות שלי בלי להיענש על ידי שר החינוך. אגב, אני מסכים שזכותו של האלוף במילואים גלנט לשלול ממני את פרס הליכוד, אבל אני חושב שהליכוד ומדינת ישראל זה שני דברים שהם שונים, הם לא זהים. יכול להיות שיש אנשים כמו גלנט שחושבים אחרת, אבל אני לא חושב ככה. טוב, אז גמרתי עם עצמי. האמת שהפרשה הזאת היא ממזמן לא עליי. הדבר הזה הוא גדול, הוא גדול ממני והוא נוגע לכולנו. העמדה של שר החינוך היא איננה אלא צעד קטן בתהליך מתמשך, שהוא מתמשך כבר עשרות שנים, והוא נהפך ליותר ויותר חזק, יותר ויותר עמוק, של דה-לגיטימציה של השמאל בישראל. עכשיו, בין אם אתה שמאל ובין אם אתה לא שמאל, זה לא בא בחשבון שעושים דה-לגיטימציה למחנה פוליטי.
אנחנו נחושים להיאבק בתהליך הדה-לגיטימציה הזה, ואני מאוד שמח שנפל בחלקי, ממש שמח, האפשרות לנסות ולתרום ישירות ולא בעקיפין למאבק הזה. טוב, כבר אני מותש. דנה, את צריכה להתכונן. גתה אמר שאין טעם להביא גרסה חדשה לדברים שמישהו אחר אמר באופן מושלם. אז אני רוצה להשתמש בדברים שאמר בקוחי עורך דין מיכאל ספרד בדיון בבגץ ביום חמישי, אבל כפי שאמרתי אני בקושי מסוגל לדבר, אז דנה שהיא שותפתי לחיים וגם לדעות במשך שלוש עשורים, אז היא תדבר, היא תקריא. אני באמת אוהבת להקריא, לעודד זה עלה לו הרבה מאוד העניין הזה של לעמוד ולהקריא מן הכתב, מרגיש שככה הוא כופה על עצמו לעשות משהו והוא לא אוהב שכופים עליו דברים. אבל אני שמחה, אני אקריא את אותם דברים. דנה, לכאן, כן. החברה הישראלית היא חברה קרועה. יש בתוכנו מאבקים קשים על ערכים ועל רעיונות, על זהות ועל אידיאולוגיה. מאבקים אלה חודרים לנשמה שלנו, כי אנחנו אנשים שאכפת להם המקום הזה. הם מגדירים אותנו ואת ההוויה שלנו כאן. יום העצמאות ופרס ישראל, על פי פסיקת בית המשפט העליון, אמורים להתרומם מעל חילוקי הדעות הללו. הפרס אמור לשרת את האוהל הישראלי הכי רחב האפשרי. במובן מסוים, הוא מגדיר את גבולות הלגיטימציה הישראלית. אז כן, יש חלק נקבד של החברה הישראלית שחושב שמפעל ההתנחלות הוא טרגדיה למדינת ישראל ומבקר חריפות את מדיניות הממשלה ביחס לסכסוך הישראלי-פלסטיני. מניעת הפרס היא ניסיון לקבוע, ולו במשתמע, שמי שמתנגד למפעל ההתנחלות ולכל סיוע לו אינו חלק לגיטימי של החברה הישראלית. מדובר בניסיון להדיר קבוצה, שאולי מיעוט, אך מיעוט גדול, ובוודאי לא זניח של החברה הישראלית. הוא מיוצג בכנסת על ידי סיעות שנבחרו בקולות של מאות אלפי בוחרות ובוחרים. הוא מיוצג מחוץ לכנסת על ידי ארגונים אזרחיים רבים, שלהם אלפי פעילים ומאות אלפי תומכים. בפרט רציתי לציין שפנו אליי באופן אישי נציגים של שלוש סיעות כאלה, סיעות שונות, שניים מהם נמצאים פה והביעו את התמיכה שלהם בי. טוב, אני רוצה לסיים ולהגיד שאני מאמין שבסופו של דבר אנחנו נזכה במאבק על רלגיטימציה של השמאל בישראל, ובהמשך הדרך אולי גם כן נזכה להפוך את השמאל ממיעוט קטן לרוב גדול. אמן. אמן ואמן. אנחנו ואני נמשיך להיאבק על כך, ושום החלטה של שום שר חינוך לא תסיט אותנו מדרכנו. תודה רבה עודד, תודה לכולכם שבאתם, וזהו, שנתראה בשמחות ובדברים טובים. אני רוצה להגיד עוד משהו קטן. קיבלתי את זה מתנה, אחד המתנות הגדולות ביותר בחיים שלי, העצומה שפורסמה היום בארץ. תודה רבה לכל מי שחתם וגם למי שהיה רוצה לחתום ולא הסתייע לו. תודה. עודד, בוא רגע.